מה קורה לכולם? אז אתם עכשיו יוצאים והיום אני הולכת לעשות את המטרה ששמה השבת הכיפית, וזה הולך להיות ממש כיף ואני מקווה שאתנו. אז יאללה, נתחיל. כן, אבל גם כאילו שישי. כן, יאללה, בוא נלך לישון. טוב, כן, באמת תתחיל גם להיות מאוחר. טוב, אני יושבת עם קדימה נקוף. כן, גם אני. אני פשוט אחליף לפיג'מה. אני לא יודעת מה איתכם. תחליף עם מזוקה שלי לך, חייבת להחליף. כן, אני אחליף לפיג'מה המפולקת שלי. כאילו אותי מממת מפפיג'מה. טוב. שבת! איזה כיף זה שזה שבת. לא צריך ללכת על לימודים. ממש אני ככה התקרבלי. אמא שמחה ואלך. בטעות הורדת אותה. טוב. אני אשב עובר את הסרט האהוב עליי. כן. ממי בוקר. כן, טוב, בוא ניקח את הילדה לשייק כזה ונלך ככה למסעדה בשביל לאכול. וגם, יאללה, כן, בוא נלך לעוד יאללה. כי אנחנו גם ככה מאורגנים. טוב, אני מחכה לכם בבית. יאללה. איזה כיף. מתוקה של... לבושה בכלל או שתו הסירה? אם אני לא לבושה, אני פשוט שם רואה סדרה השבת. החלטנו לקחת אותך לשייק ואחר כך לעוגה. מה? איזה שווה לי. טוב, יאללה, אני מתרגנת. טוב, אנחנו נחכה לך במעלית. יאללה, איזה כיף, אבל אני חייבת להתארגן מאמין. קודם כל, מיטה שלי לא מסותרת. ברום שנוכל לקחת, אני אשים את המשקפיים. אבל אני אקח את הבגד המושימוש הזה. וואו. הוא הבגד המושלם. טוב, אמא, ככה אני באה. טוב, ראשונה, נראה לי שהרחיות שלי שאתה... טוב, מתוקה שלי. סליחה, אדוני, אמרו שבשבת זה חינם. כן, חינם. אם אני רוצה... לא בא לי... אני רוצה תות. טוב, מתוקה שלי. אז אני רוצה מטלות. אני אקח לי בננה. טוב, יאללה, בוא נשב קצת. אם אתם רוצים את החגיגה? חגיגה? רגע, אני לא הזמנתי רחמניות. זה מצחיק. כן, אנחנו רוצים מסיבה. איזה כיף, מתוקה שלי. לכו לשם, תלחצו על הכפתור של המפתח. וואו, מתוקה שלי. בואי. אוקיי, יאללה. מסיבה. בואו נשב של הספה. לא ידענו. טוב, יאללה. כן. אתם יכולים להשאיר את זה. טוב, כן, אני רוצה לגעים שפה. אני אקח עם חסקרת, אני אקח גם שפה. אין בעיה. הנה יש לך פה עם חסקרת. ויש שפה אחת. האמת אני אקח לי תשניצים. נכון. בשבת עצמם חינם. טוב, נראה לי רק קצת מאוחר. כן, עכשיו אני עוד שנייה לילה. אוקיי, נהדר. טוב, אמא, אני קצת מתעלפה. בואי נלך קצת לבית שלי. יש לי תחליפי לפיג'מה. כי עכשיו את במשחק. כן, אני גם מחליף. יאללה. טוב, אני אשים את המשקפיים פה, אני לא יכולה יותר לישון איתם. אני אקח לי את הפיג'מה שקנינו לי. טוב, אני הלכתי לישון, ממי. אוקיי, אני לא הולכת לישון, אני אקח את שם.
הפיג'מה שלי, ללכת לישון. אני לא יודעת, אני כל כך נהייתי עייפה. אוי, הסרט שלי זה לוק, לא פייר, אני ממש לא רציתי שהוא ידע לוק. טוב, אני אחזיר אחר כך אחורה. טוב, אני אשים את המשקפיים פה. אני גם ככה רוצה לשים לי פיג'מה. ואני אשים לי גם השחקנים. וגם את זה. כן. טוב, אז עד כאן הסרטון של השבת הכיפית, ותודה שצפיתם בערוץ של שירז פאן. אני מבקשת, אם אתם יכולים בבקשה, ללחוץ על לייק, ללחוץ על הפעמון, וגם להירשם לערוץ. ביי!